ערב טוב ידידי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. היום אנחנו נבוא ונלמד כהרגלנו בקודש שיעור פעם יחסית קצר, אקטואליה ויהדות. ובכן ידידי ואהוביי, היום אני רוצה לדבר איתכם על הסוד הכמוס של ערביי יהודה ושומרון. הרבה אנשים באים ורוצים לקטלג שיש סוגים של ערבים עזתים, יש סוגים של ערבים פלסטינים יהודה ושומרון, יש ערבים עם אזרחות ישראלית ביפו, יש ערבים בחיפה, וכו' וכו'. ובכן, ידידיי ואהוביי, יש בסך הכל שני קבוצות. זהו, שתי קבוצות. קבוצה אחת שהיא הרוב המכריע, אלו ששונאים את ישראל, שתומכים בחמאס, רוצים בהשמדתה של ישראל, ואלו שהם מחסידי אומות העולם, שהם מיעוט מיעוט המצוי. המיעוט המצוי הזה, הוא מצוי לא בגלל שהוא משמעותי, אלא מכיוון שהוא קולני. הם עושים תקשורת ואפילו מסתכנים בעצמם כדי לבוא ולפרסם את תמיכתם בישראל. אבל תשימו לב ידידיי ואהוביי, לפי מחקר שהתפרסם הערב, 68% מערביי יהודה ושומרון הם בעד חמאס. זאת אומרת, הם כבר ראו את הזוועות של חמאס, מהזה שהכניסו תינוק בתנור, עד הזה שערפו ראשים של נשים, אנסו אותם, התנהגו אליהם באלימות ברוטלית מעין כמותה, גופות, שרפו חיים, זוועות עולמים. 68% אומרים, כן, אנחנו בעד. אנחנו בעד חמאס, אנחנו, זה החיים הללו. זה החיים שהם מאמינים לפי הקוראן, לפי ההבלים שלהם, לפי השטויות שלהם. עד כדי כך שהם מעודדים את זה. ובדרך כלל, כל בן אדם שמעודד באיזשהו שלב בחיים, הוא יעשה את זה. ואם הוא לא עשה את זה, פשוט כי הוא מת לפני ולא הספיק עדיין לעשות את זה. ובכן ידידיי ואהוביי, זה המצב שלנו שאנחנו מוקפים. 68% מהיהודה ושומרון הם בעד פעולות חמאס. ה-32% הנותרים, לא בטוח שהם בעד ישראל, יכול להיות שהם רק לא ברברים וחיות כמו החמאס. אבל זה לא בטוח שהם בעד לתת לך זכות קיום כאן. ובכן ידידיי ואהוביי, זו הנקודה שאנחנו צריכים לדעת. ערבים ששונאים את ישראל, שונאים יהודים, במילא תומכים ברצח, במילא הם בעד, ואלו שלא. הכללה הזאת, יותר נכון, זה מין כללה ברכה כזאת, שישמעאל קיבל ידו בכל ויד כל בו, והוא יהיה פרא אדם וכו' וכו', היא בעצם דבקה בכולם. רק יש כאלה שנראים כביכול שצריך לחתוך עם סכין ומזלג, אבל לא תסתק את הראש של מישהו. שזה כביכול בצורה יותר עדינה. אבל הרוב הם ברברים בצורה חייתית שכזו. כמו שאמרתי שוב, יש כאלה מתים מתי מעט שהם מחסידי אומות העולם. אפילו סיכנו את עצמם בשביל להציל יהודים, אשריהם מאשר חלקם. אבל הנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, צריכה להבין לפני כל אחד. אין אמון לא ברשות הפלסטינאית, לא ביהודה ושומרון, ואפילו לא בערבים ביפו. אם אתם זוכרים, כמה פוסטים של תמיכה פרסמו כל זמן, שימו לב ידידיי ואהוביי, שיהודים נרצחים. פתאום רופאה פה, רופא שם, פתאום פה, פתאום שם, פתאום כאלה שיש להם מסעדות שיהודים מפרסמים, מפרנסים אותם. לכן ידידיי ואהוביי, הכל תלוי במעשינו. איך הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מידם? חזרה בתשובה, שמירת שבת, או מפאת השעה המאוחרת, אנחנו נעצור כאן. כל מי שיש לו שאלות, בעזרת השם, ישלח בפרטי, קבלות, ישלח בפרטי, נשתדל בעזרת השם לענות לכולם. לילה טוב וכל טוב. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן.